גדי חלה. הוא שכב במיטה ואמר לעצמו, כמה עצוב לי. לחברים שלי אסור לבקר אותי. אני חולה. אני שוכב לבד במיטה. אין לי חברים. רק החמורים על הפיג'מה שלי. אבל אי אפשר לדבר איתם. כמה עצוב לי. כמה עצוב לי. אני שוכב לי כאן. וכל החברים בגן. כמה עצוב לי. כמה עצוב לי. אין לי מי לדבר. הלוואי והיה לי חבר. חבר. כמה עצוב לי. כמה עצוב לי. פתאום שמע רשרוש בחלון. הוא הסתכל וראה כדור עם קוצים וראש קטן מציץ מלפנים. בוא אליי, אמר לו גדי בשמחה. הכדור נכנס לחדר והתקרב אל המיטה. גדי הושיט לו את ידו דרך סורגי המיטה. הכדור עם הקוצים התקרב לאט לאט. הוא הושיט את ראשו הקטן, חייך, ונגע בידו של גדי. מי אתה, חבר? שאל גדי. אני קיפוד, פשוט מאוד, פשוט מאוד. אני קיפוד. ואם אתה שואל, השם שלי שמואל, וקיצור קצר, קיצור קצר מאוד, קוראים לי שמולי קיפוד. כן, קוראים לי שמולי קיפוד, שמולי קיפוד, שמולי קיפוד, שמולי קיפוד, שמולי קיפוד. ואיך קוראים לך? שאל הקיפוד. גם השם שלי קצר, ג' וד' והוא נגמר. עד שתספיק לספור אחד, אומר לך ששמי הוא גד. אומר לך ששמי הוא גד. אבל קוראים לי גדי. אני חולה. אל תתקרב אליי יותר מדי. אבל מותר לך להישאר בחדר. נהיה חברים, טוב? טוב, אמר שמולי קיפוד. גם אני חיפשתי חבר. גם לי היה עצוב לבד. גדי שמח מאוד וניינה את סורגי המיטה. אבל שמולי קיפוד נבהל והתקפל כמו כדור. אי אפשר היה לראות לא את הראש שלו ולא את הרגליים שלו. שמוליק! שמוליק! צעק גדי. מה קרה לך? איפה הראש שלך? איפה הרגליים שלך? שמוליק! שמוליק! אני מפחד, לחש שמוליק מתוך הכדור. שמעתי רעש. אבל אתה מצחיק נורא, אמר גדי. תראה, אתה רק כדור עם קוצים, בלי ראש ובלי רגליים. אתה נורא מצחיק. לאט לאט התיישר שמוליק קיפוד והוציא את הראש שלו ואת הרגליים שלו. אני רק ניינתי את המיטה, אמר גדי. למה נבהלת כל כך? טוב, טוב, אמר שמולי קיפוד בכעס. ואתה חושב שאתה לא מצחיק? תראה, השערות שלך עומדות כמו הקוצים שלי. תנסה להתקפל כמו כדור, נו, נראה אותך. גדי התגלגל במיטה וניסה להתקפל כמו שמולי קיפוד. ניסה וניסה, וכמובן שלא הצליח. שמולי קיפוד עמד על רגליו וצחק וצחק וצחק. שניהם שמחו מאוד, ואז אמר גדי לשמולי קיפוד. אנחנו חברים טובים, לשנינו יש הרבה קוצים, אין כמונו שובבים, אנחנו שני ליצים.
אנחנו חברים טובים, בכל אנחנו מתחלקים. אין כמונו חביבים, אנחנו מותקים. אתה יודע מה שיש לי? אמר גדי. מה יש לך? שאל שמוליק. תות, אמר גדי. אני אוהב תות, אמר שמוליק והתקרב אל המיטה. נו בוא, קח תות, אמר גדי. הוא אכל חצי וזרק את החצי השני לשמוליק. וכך אכלו הרבה מאוד תותים ביחד עד שהתעייפו. שמוליק פתח את פיו הקטן ופיהק. אני רוצה לישון, אבל אין לי מיטה. אני מרשה לך לישון בקופסת הצעצועים שלי, אמר גדי לחבר שלו. אבל אני אהיה רעב בלילה, אמר שמוליק. גדי שם לו את כל התותים שנשארו בקופסה, ושניהם שכבו לישון. יופי כשחברים ישנים ביחד באותו חדר. גם אתה, גדי גד. לילה טוב, נומנים. לילה טוב, נומנים. גדו שמוליק, גדו שמוליק. בבוקר קם גדי. ואוי ובוי! שמולי כיפות התגלגל בלילה בקופסה, וכל התותים נתקעו בקוצים שלו. שמולי כמעט בכה. אוי ובוי! גדי ראה שעצוב לו מאוד. הוא ירד מהמיטה והוריד לו את כל התותים. הוא שם את שמולי כיפות על היד שלו ושאל אותו, מה יש לך? אנחנו חברים, לא? בוודאי, ענה שמולי כיפוד, אבל עצוב לי, אני צריך לחזור הביתה. אבא ואמא שלי מחפשים אותי ודואגים לי. אני מבין, אמר גדי, אני מבין אותך, לפעמים גם אבא ואמא שלי מחפשים אותי ודואגים לי. הוא לקח את שמולי כחוצה והוריד אותו לארץ. שלום גדי, אמר שמולי והתחיל ללכת. שלום שמולי כיפוד, אמר גדי. תמסור דרישת שלום לאבא ולאמא שלך, ותחזור לשחק איתי. שלום, שלום, להתראות, אולי מחר או מחרתיים. שלום, שלום, להתראות, אולי בבוקר ואולי בצהריים. תשמע, תשמע, אתה יודע, אני עדיין כאן, וכבר אני מתגעגע. שלום, שלום, להתראות.
להתראות, אולי מחר או מוחרתיים. שלום, שלום, להתראות אולי בבוקר ואולי בצהריים. שמוליק התחיל ללכת, ופתאום הסתובב וצעק לגדי, תודה בעד הדוד. בבקשה, אמר גדי, להתראות מהר מהר. שלום חבר, שלום חבר, שלום, שלום, שלום. גדי עמד והסתכל, שמוליק יפוד הלך והלך